רוצים את הענבים כמה שיותר מהר איתנו פה ביקב, ומבצרים לתוך המכלים הללו, ומגיעים לפה בשעות הבוקר, נכנסים ישר לתוך הקירור. אנחנו נדבר קצת על תהליך הכנת היין, וזה המסלול למעשה שעוברים הענבים בדרכם להיות יין. פה יש לנו את מכלי הנירוסטה, אלה מכלי תסיסה. פה אנחנו מתסיסים את כל העינות, לבן, אדום ורוזה, הכל תוסס פה. במקרה של לבן ורוזה, מה שאנחנו עושים, הענבים מגיעים, ענבים לבנים ללבן, ענבים אדומים לרוזה, ונסחטים במסחטה הזו. המיץ הניגר מהמסחטה מגיע למיכל, ופה אנחנו מתחילים להתסיס, מוסיפים שמרים. התפקיד של השמרים זה להפוך את הסוכר שיש בתוך התירוש, זה נקרא תירוש בשלב הזה, תירוש הענבים, את הסוכר ליין. השמרים לוקחים סוכר, הופכים אותו לאלכוהול, CO2, ארומות וטעמים. הם משחררים המון ארומות וטעמים שכלואים בתוך הנוזל עכשיו שמתחיל לתסוס. כשאנחנו נסיים את התסיסה ויגמרו כל הסוכרים, השמרים יאכלו את כל הסוכרים, יצרכו את כל הסוכרים, היין יהיה יין יבש. הגדרה של יין יבש זה פחות מ4 גרם של סוכר שיורי בכל ליטר. כל העינות ביקב לויצמן הם עינות יבשים, אנחנו נותנים לשמרים לסיים את כל הסוכרים שיש בתירוש, ואז השמרים פשוט מתים. לבן ורוזה נעשים כך. אדום נעשה בצורה קצת אחרת, שתי טכניקות, זה קצת מבלבל. בכל מקרה, בשתי הטכניקות האלה, באדום יש את הקליפות בפנים, בתוך המכל, תוסס עם הקליפות והחרצנים, בניגוד ללבן והרוזה. והסיבה היא שאם אנחנו לוקחים גרגר אדום, אנחנו קברנה, מרלו, שירה, זה לא משנה איזה, ונקלף אותו, יהיה לנו ציפה, זה נקרא, הבשר הוא יהיה בלי צבע, הוא יהיה ירוק, הוא יהיה שקוף. כל הצבע אגור בתוך הקליפה, לכן אדום, יש לו צבע אדום, צריכים את הקליפות בשביל שיתנו את הצבע. יש לנו יין שנקרא גראז' דה פפה אדום, שנעשה בחלקו, בערך 60% בטכניקה שנקראת אשכולות שלמים. בטכניקה הזו מאוד מיוחדת, מאוד עתיקה, אנחנו שמים את האשכולות השלמים בפנים בתוך המכל, בלי למרוח אותם בכלל. 40% מהיין הזה, שנקרא גראז' דה פפה אדום, נעשה בטכניקה שבה רוב העינות האדומים שאתם מכירים נעשים, שבה אנחנו למעשה עוברים דרך מכשיר שנקרא מפריד מועך, הוא מפריד את השזרות הירוקות ומועך את הגרגרים, ואז אין לנו את השזרות בפנים, והענבים הם פצועים, הם לא שלמים. וכך כל העיסה הזאת תוססת לה. 60% כך, 40% אחרי נעיכה והפרדה של השזרה, וזה היין שנקרא גראז' דה פפה אדום. אנחנו עשינו ב-2014 יין שנקרא, בפעם הראשונה יין שנקרא אשכולות שלמים, והיין הזה הוא הראשון בארץ שנעשה ב-100% מהטכניקה הזו של האשכולות השלמים. כמו שאמרתי לפני רגע, הענבים בשלמותם מגיעים לתוך המיכל. 3 שבועות בערך אנחנו לא עושים כלום, סוגרים את המכסה, אתם יכולים לראות את המכסה פה למעלה, סוגרים אותו, ויש שם תסיסה טבעית שמתרחשת, אנחנו לא עושים כמעט שום דבר, ובאשכולות שלמים יש ארומות מאוד פרחוניות, מאוד מבוסמות, זה כמעט כמו בושם אותו היין, והדבר הזה קורה כשהענבים מונחים בשלמותם, עם מינימום פציעות, מינימום פגיעה בגרגר, ולכן אנחנו בעדינות מניחים את הענבים בתוך המכל. סטו. טכניקה שהעינות הכי מפורסמים היום בעולם נעשים בה, אבל היא טכניקה מאוד מאוד עתיקה, היו משתמשים בה לפני מאות ואפילו אלפי שנים, וכאמור 2014 הוא העין הראשון בארץ שנעשה בטכניקה הזו. בואו נדבר עכשיו על החביות. חביות הן חביות צלון צרפתי, מאזור בורגונדי, מבורגון. אנחנו מיישבים את כל העינות שלנו בחביות. למשך תקופת זמן שונה. הרוזה הוא יין מאוד פירותי, הוא לא צריך הרבה טעמים של חבית, הוא 3-4 חודשים בחביות וזהו. הלבן בערך 8 חודשים, האדום לפחות שנה, והאשכולות השלמים כמעט 2 בחביות חדשות. חבית חדשה נותנת יותר טעמים מחבית יותר ישנה. זה לא טוב או רע, זה פשוט אומר שיהיה לנו יותר טעמים של חבית. אנחנו מנסים לעשות אילון שהפירותיות שמגיעה מהפרי, אותו שרדונה או מהאדום שלנו, והארומות שמגיעות מהחביות, יהיו פחות או יותר באותו ה-level. ואנחנו קוראים יין מאוד מורכב, עם הרבה ארומות ומאוד מאוזן.
התיישנות של הלבן והרוזה היא מה שנקרא סורלי בצרפתית. סורלי בצרפתית זה אומר שזה עם המשקע. המשקע זה השמרים המתים. את יכולה לראות פה למטה את האזור הזה. פה, אלה למעשה שמרים מתים שסיימו למעשה תהליך התסיסה. אמרנו שברגע שהיין יבש, אין יותר סוכר, התסיסה נגמרה, היא הסתיימה. עם הסוכר, נסובב את החבית, אנחנו נראה שהשמרים מסתחררים להם בתוך החבית, והתפקיד שלהם, אחרי שהם כבר מתו, וזו הסיבה שאנחנו משאירים אותם בתוך היין, היא לתת סמיכות, סמיגות, עושר טעמים, מרקם חמתי ליין שלנו, לשרדונה במקרה הזה. ואם אני סובל, אני אאיץ עוד יותר את הפעולה הזאת שנקראת אוטולייסיס, פירוק עצמי, שבה השמן נותן את אותו מרקם שמנוני לתוך היין, במקרה הזה לתוך השרדונה. טוב, אז אני שמח שהייתם איתי פה בסיום, אני מקווה שנהניתם ולמדתם קצת על הכנת היין בכלל, ויהיה הכנת היין בקרלצון בפרט. רציתי שוב פעם להזכיר לכם, תירשמו לאתר שלנו כדי למועדון החברים, כדי שתוכלו לקבל מאיתנו עדכונים על לימוד חדשים ועל כיתות אומן שהזכרתי קודם, שמתרחשות פה בחדר החביות, ובנוסף גם, אחרי שאתם פה שותים ונהנים, בנוסף לאורחים שלנו יש פה 20% הנחה על כל העינות שאתם רואים בתפריט שלנו, עינות לוינסון, שקונים הביתה אחר כך בסוף האירוח שלנו, ואם תקנו ארגז, כלשהו, אתם קונים גם ארגז מיץ של מספר עינות, יהיה 10% הנחה נוספים. אז תודה רבה לכם, תהנו, שיהיה אחר.